את מתחילה במשרדי הממשלה! אסא, תתפטר, סימת פיות זה לא קשר! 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 בנט, בנט, זה פתטי, לא רוצים את הקוד האתני! בנט, בנט, זה פתטי, לא רוצים את הקוד האתני! בנט, בנט, זה פתטי, לא רוצים את הקוד האתני! בנט, בנט, זה פתטי, לא רוצים את הקוד האתני! תקשיב לי טוב, נפתלי בנט, הדעה שלי לא הורגת! תקשיב לי טוב, נפתלי בנט, הדעה שלי לא הורגת! תקשיב לי טוב, נפתלי בנט, הדעה שלי לא הורגת! תקשיב לי טוב, נפתלי בנט, הדעה שלי לא הורגת! בנט, בנט, זה לא יעבוד, לא רוצים ממך שום קוד! בנט, בנט, לא יעבוד, לא רוצים ממך שום קוד! בנט, בנט, זה לא יעבוד, לא רוצים ממך שום קוד! בנט, בנט, לא יעבוד, לא רוצים ממך שום קוד! אז תודה!